אוקיי, ואנחנו מוכנים. יש שאלות על עד לכאן? כן, הקאפה היא כאילו, הקבוע קפיץ הוא אותו קבוע קפיץ בשני האלה בצדדים? כן, כן. לשם פשטות, אנחנו נדבר על מקרה שבו קבוע קפיץ הוא זהה לשני הקפיצים. אבל הקפיץ האמצעי, אנחנו משאירים אותו שונה. כן, תודה. בהמשך, אתם בתרגיל בא, בתרגיל בית, לא הראשון, השני, הראשון על מתן דמר. בבית השני, יהיה לכם את המקרה של שני קביצים שונים, אם אני זוכר נכון. אבל אז תלמדו גם טכניקה קצת יותר חכמה לפתור את זה, ולא לא צריך לפתור אינסוף משוואות. אוקיי, אז מה אנחנו עושים פה? אז אנחנו מנסים לפתור את זה. אפשר ש... כן, כן, בבקשה, שחר. תודה. אתה יכול לחזור, הבנתי כאילו את המשמעות של הצירים, אבל למה אנחנו צריכים כאילו צירים שונים? כי אתם זוכרים שכוח הקפיץ, אני כתבתי אותו כ-F שווה למינוס K כפול X, נכון? זה כוח הקפיץ, אבל זה לא נכון. כן. באמת כוח הקפיץ הוא מינוס K כפול המרחק משיווי משקל, זאת אומרת זה X מינוס L בשפה שלי, או X מינוס X0. זאת אומרת, ה-X הזה זה צריך להיות ה... מרחק משיווי משקל. אוקיי? האמת היא, עוד משהו שחשוב ששכחתי להדגיש מקודם, סתום שאתה שואל, זה, כאשר אני מדבר על הקבוע הקפיץ הזה, אז זה גם, שוב, זה דברים שאני מאוד מדגיש במכניקה, אבל יכול להיות שמי שלא היה אצלי, אז הוא לא שמע את זה ממני. אני זוכר, כאשר למדתי במכניקה, כאילו, באוניברסיטה, תמיד שאלתי את עצמי, למה מה אכפת לנו מהקפיצים האלו? כאילו, למה קפיצים כאלו חשובים? זאת אומרת, כן, אוקיי, זה חמוד, אבל למה פתאום אנחנו כל הזמן מדברים, אני מבין, נגיד, מדברים על כוח קולון, אוקיי, מטענים, זה משהו יסודי, חיכוך, כן, דברים יסודיים, כאילו, דברים מאוד מאוד בסיסיים, כוחות כאלו שאתה ממש, אתה מבין, זה יסוד של הפיזיק. פתאום בא והמרצה משתגע על הקפיץ. כמה קפיצים, כאילו, למה קפיץ כל כך חשוב? אז יש לזה סיבה. הסיבה היא שכוח קפיץ הוא בעצם מודל לכל כוח, אוקיי? זה משהו שאני גם מבקש מדוד גם להדגיש בתרגול שלו, שהוא חוזר למתנד הרמוני, וגם כן זה מופיע בתרגיל בית. בעצם כל כוח שאתם לוקחים, אפשר להפוך אותו לקפיץ. איך? על ידי זה שאתם עושים פיתוח טיילור מסדר ראשון, אוקיי? מה שנקרא קירוב לינארי. זאת אומרת, כל כוח, אפילו כוח משוגע, כאשר אתם עושים פיתוח טיילור או קירוב לינארי לכוח הזה, אז אתם מקבלים... כוח שהוא פרופורציוני לקבוע, נכון? לקבוע, פלוס משהו שפרופורציוני ל-X, נכון? זה טור טיילור, מה זה טור טיילור? קבוע פלוס משהו שפרופורציוני ל-X. אז כל כוח, כשאתם עושים פיתוח טיילור, אתם מקרבים אותו למרחקים קטנים, הוא הופך להיות קבוע של קפיץ. אז אני מצייר קפיץ, כי אנחנו, זה קל לי לצייר, אבל בעצם כל דבר שאתם, כמעט כל דבר, כאשר אתם מרגישים כוח, לדוגמה, אני אתן בהצעה שלי במכניקה, את הדוגמה שאם אתם דוחפים קיר, אוקיי? אם אתם דוחפים קיר, אז הקיר הוא טיפ-טיפה מתעקם, והוא מתנהג כמו כוח קפיץ. אם תמדדו את כמה הקיר נמתח ואיזה כוח מפעיל, אתם תראו שהוא נמתח במשהו שהוא פרופורציוני ל... עכשיו, בקיר הזה הקבוע קפיץ מאוד גדול, אז ה-X הוא קטן, אבל כל כוח שאתם מסתכלים עליו הוא בעצם קפיץ, אוקיי? כל עוד שאתם עושים קירוב לינארי, אוקיי? זה משהו שילווה אותנו בהמשך, הקירוב הלינארי הזה. אוקיי? קצת הזכרתי זה בשבוע, בשעה הראשונה, את הנושא של גלים לינאריים. זה אותו לינארי, זה אותו משמעות של לינארי. אני אגדיר את הדברים יותר בהמשך, ממש בצורה ממש ברורה, אבל תתחילו להרגיש את זה, אוקיי? המשוואות האלה, משוואות לינאריות, למה? כי עשיתי פיתוח טיילור. פיתוח טיילור זה קירוב לינארי. אני אגדיר את כל הדברים, אבל תתחילו להיזכר במה שאני... אמנואל, אפשר עוד שאלה קטנה? כן, בטח. אפשר פשוט להתייחס במתנדים המצומדים, פשוט לעשות מרכז מסה, ואז שיהיה רק קורדינטה אחת? בהחלט, אתם יכולים לעשות מרכז מסה, ואז זה בעצם כמו שזה תרגיש שפותרים אותו, וגם אני פותר את זה, הפוש מפולמית, נכון, השני מסות עם קפיץ באמצע, ואז אתה מסתכל על מרכז מסה, כן, זה אפשרי, בהחלט אפשרי, למעשה מה שאני הולך לעשות זה משהו דומה לזה. העניין הוא שכל השיטות האלה הן חמודות אם יש לך שני קפיצים. אז אתה אומר, אני עובר למרכז מסה, אז יש לי כאילו רק דרגת חופש אחת, שהוא המיקום היחסי ביניהם, ואז יש לי משוות אחת ואני יודע לפתור אותה. זה לא מה שאני הולך לעשות
פה, כי זה לא מה שמעניין אותי, כי זה לא עוזר לי. ברגע שיש הרבה מסות, אז המרכז המסה, במקום שיש לי 10 משוואות, יש 9 משוואות. אז מה זה עוזר לי, אוקיי? אז כן, בהחלט אפשרי, בפועל אני עושה את זה, אולי אני לא משתמש במינוח הזה, אבל זה לא יעזור לנו ממש. זה הרעיון, אוקיי? תראו, זה בעצם, זה כל הרעיון של הקורס שלנו. בקורס שלנו אנחנו מדברים, מערכת שיש לה הרבה דרגות חופש. זה ההפך ממכניקה. במכניקה אני מנסה לומר, טוב, אבל בעצם הוא כאילו מתנהג כמו גוף אחד. למה? כי אני לא לפתור גוף אחד. אז אני אומר, יש לי בעצם גוף אחד, הכדור שלי הוא בעצם, אולי מקסימום משהו שמסתובב. גם הסיבוב, נכון, הוא היה סיבוב כזה אחיד. כולם מסתובבים ביחד, נכון? הגוף הצמיד, הגוף הקשיח, זה מה שעושים. איזשהו גוף, זה הפוך, אנחנו ממש הולכים לכיוון הפוך, יש לי הרבה דרגות חופש, וזה חשוב לי להסתכל לכל דרגת חופש בנפרד, אוקיי? אז בואו נמשיך. אז מה אני צריך לעשות? עכשיו אני צריך לכתוב פה את משוואות התנועה. אז מה עם משוואות התנועה? אז יש לי משוואת התנועה של הראשון, שהוא, אתם יודעים, F1 דוט דוט שווה, סליחה, פסי 1 דוט דוט שווה ל-F1 חלקי M, כן? זה פשוט משוואת ניוטון של גוף הראשון. אוקיי, עכשיו מהו F1? אז F1 הוא בעצם סכום של שני כוחות. יש לי F1 left פלוס F1 right. כל זה חלקי M, נכון? המסה הזאת, המסה הראשונה, אתם רואים אותה פה, המסה הראשונה, מקבל שתי כוחות, כוח מהקפיץ השמאלי וכוח מהקפיץ הימני. אז מה הכוח של הקפיץ השמאלי? אז הכוח של הקפיץ השמאלי הוא בעצם מינוס קפה כפול פסאי 1. אוקיי? למה? כי פסאי 1 זה זזה משום משקל, ואנחנו מדברים על קפיץ, וקפיץ, הכוח הוא פרופורציונלי לקבוע קפיץ, כפול ההעתק משום משקל. מה לגבי הכוח מצד ימין? אז הכוח מצד ימין, מסתבר, הוא מינוס אלפא כפול פסאי 1. חלקי N. עכשיו, אני כבר יודע שאתם רוצים לשאול אותי למה שמתי מינוס גם בשני. הרי הכוח השני הוא מצד ימין, אז אולי הייתי צריך להפוך את הסימנים. אז זה, בשנים הראשונות שלימדתי את הקורס, ניסיתי להסביר את זה, בסופו של דבר התייאשתי, וניסיתי, ואמרתי, בואו תחשבו על זה בצורה כזאת. מה קורה אם פסאי אחד הוא מאוד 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 גדול? פסאי אחד מאוד גדול זה אומר שהמסה הולכת ימינה, נכון? בואו נניח שפסאי אחד הוא חיובי, פסאי אחד הוא חיובי, נכון? והוא גדול. אז מה קורה? המסה זזה ימינה. אם המסה זזה ימינה, איזה כוח, לאיזה כיוון הכוח של הקפיץ הימני מופעל? אם המסה הולכת ימינה? שמאלה. שמאלה. מצוין. זאת אומרת, כאשר פסאי 1 הוא חיובי, הכוח F1 right, הכוח הזה של הקפיץ הוא צריך להיות שלילי. נכון? הוא צריך להיות שמאלה. אוקיי, אז זה לא כל כך משנה שהמסה הוא מצד, לא אכפת לי שהקפיץ מצד ימין, מה שאכפת לי זה, כאשר פסאי 1 הוא חיובי, הכוח הוא שלילי, זה הסיבה שאני שם מינוס, אוקיי? מה שניסיתי כאן זה היה להסביר למה אני שם פה את המינוס הזה. אני שם פה את המינוס הזה, כי כאשר המסה זזה ימינה, הקפיץ תמיד פועל שמאלה, לא משנה. בסדר? אוקיי, עכשיו ככה. רגע, אימנואל. כן. אבל את הקפיץ של האלפא, אז גם המסה השנייה מותחת. אז הכוח כאילו, אז הכוח הימני הוא לא רק מפסאי אחד. מעולה, מעולה. אז אכן, עד כאן רימיתי אתכם. למה רימיתי אתכם? רימיתי אתכם כי אמרתי לכם שהכוח של הקפיץ הימני הוא פרופורציאלי להזזה של הקפיץ של המסה אחד. אבל זה לא נכון. כי לדוגמה, כמו שאתה אמרת, סליחה שלא ראיתי מזה היה, כמו שאתה אמרת, נניח שלדוגמה שני המסות זזות ביחד. אם שני המסות זזות ביחד, הקפיץ לא נמתח ולא מתקצר, זאת אומרת אין כוח. זאת אומרת, הכוח בעצמה הוא לא תלוי רק במסה, במיקום של המסה אחד. תלוי בעצם במרחק בין שתי המסות. נכון? תלוי, אם המסות מתקרבות, אז יש הרבה כוח, אם הן מתרחקות, אבל אם שומרות על המרחק ביניהם, הכוח הוא אפס. זאת אומרת, מה שאני צריך לשים פה זה לא אלפא כפול פסאי 1, אלא אלפא כפול פסאי 1 מינוס פסאי 2. אוקיי? המרחק, ההזזה של האחד ביחס לשני, המרחק ביניהם אם תרצו. אוקיי?
אוקיי? לדוגמה, זוהן, לדוגמה, נגיד שפסאי 1 הוא סנטימטר, הוא 1 סנטימטר, פסאי 2 הוא גם 1 סנטימטר, זה אומר ששתי מסות זזו ביחד, ואז הקפיץ לא נמתח ואין כוח, אוקיי? אז לכן אני צריך לשים פה פסאי 1 פחות פסאי 2. עכשיו בוא ניתן דוגמה, בוא נראה אם זה עובד עם הסימנים האלו. הסימנים האלו זה משהו שנורא מסובך, ואין לי באמת דרך טובה לגזור את הסימנים האלו, אפשר לנסות לעשות את זה, אני חושב, מה שאני אוהב לעשות זה יותר לנסות להצדיק, אחרי שכתבתי את הסימנים, להצדיק למה הסימנים האלו נכונים. אני חושב שזה יותר משכנע מאשר לעשות דריבציה. מי שירצה יכול לנסות לחשוב מבחן וקטורים, איך הדבר הזה עובד. בואו ננסה לבדוק אם זה עובד. אז נגיד לדוגמה שעכשיו פסאי 2 הוא חיובי והוא גדול. מה זה אומר? זה אומר שהמסה מצד ימין הלכה הרבה ימינה. אם המסה מצד ימינה הלכה הרבה ימינה, אז איזה כוח הקפיץ מפעיל על הגוף הראשון? תזכרו שאני מסתכל על הגוף הראשון. באיזה כיוון הכוח שמופעל על הגוף הראשון? ימינה גם. הוא גם יהיה ימינה. אוקיי? אז באמת אתם רואים במשוואה, אתם רואים פה במשוואה שלי, שכאשר פסאי 2 הוא חיובי, אז גם הכוח הוא חיובי. זאת אומרת, באמת זה עובד. באמת אם פסאי 2 הוא חיובי, אז באמת F1 של R הוא חיובי. אז הסימנים עובדים. ומה שקובע זה לא כמה זז הגוף הראשון או הגוף השני, אלא כמה זז הגוף הראשון ביחס לגוף השני, או איך משתנה המרחק בין הראשון לשני. Okay. זאת נקודה קצת עדינה, אנחנו נשתמש בזה הרבה, אז חשוב לי שתבינו את ה... אפילו אם אתם לא 100% משוכנעים ממה שאמרתי, זה בסדר, אתם כאילו תחשבו על זה בבית, ואם יש לכם שאלות תשאלו אותי שוב, אבל כן חשוב לי שתבינו שזאת נקודה מאוד רגישה, וצריכים מאוד להיזהר ממנה. אנחנו נפגוש את זה עוד פעם בהמשך, את הסימן מינוס הזה, איך מסדרים את הסימנים. אז ניסיתי כאילו להצדיק את זה בצורה כזאת, כן? חשוב לי, אתם יודעים שזה פרופורציונלי לפסאי, אבל השאלה היא זה פלוס פסאי או מינוס פסאי. אז תחשבו מה קורה אם פסאי הוא חיובי, איזה כוח הוא מפעיל, הוא מפעיל כוח חיובי או שלילי. זה עזור לכם לסדר את הסימנים. לדעתי זה הרבה יותר משכנע מאשר לעשות גזירה עם וקטורים, כי גם וקטורים אפשר להתבלבל. ומה זאת אם אתם משתמשים בשיקול פיזיקלי, אז הרבה יותר קל להבין מה הולך. אוקיי, זה היה לגבי, כל זה, אמרתי, זה המשוואה של הגוף הראשון. עכשיו, מה לגבי משוואה של הגוף השני? כן, שאלה, בבקשה, אנה. נכון, רשמת שגם כשפסאי 2 גדול מ-0, אז פתאום ה-F1R הוא גדול מ-0, בניגוד למה שרשמת בפני הראשון. זה קצת לא מסתדר לי, יכול... את רואה במשוואה, את רואה שיש פה שני מינוסים, נכון? יש מינוס פה ויש מינוס פה. אז אם פסאי 2 הוא חיובי, אם פסאי 2 הוא חיובי, הכוח יוצא חיובי. יש שם מינוס כפול מינוס. אוקיי, סבבה, תודה. אוקיי, מעולה. עכשיו אנחנו צריכים לעמול קשה עבור השני. אז השני שלנו, פסאי 2 דוט דוט, שווה ל-F2 חלקי N. אז אני הולך על זה קצת יותר מהר, תנסו לעקוב אחריי. אבל זה אותו היגיון בדיוק, אותו דבר בדיוק. אז יש לנו פה F2 left, פלוס F2 right, כל זה חלקי המסה. עכשיו, מהו F2L? אז F2L הוא בעצם מינוס אלפא כפול פסאי 2 מינוס פסאי 1. ומה זה F2R? זה מינוס קאפה כפול פסאי 2. כל זה חלקי M. אז בוא נתחיל לנתח איבר איבר. איבר השני, אני חושב, הפעם יותר קל. זה פשוט הקפיץ הרגיל. זה המשוואה של קפיץ, מינוס קאפה כפול המיקום של הקפיץ. זה רגיל, וזה באמת לא משנה אם הקפיץ הוא מצד ימין או מצד שמאל. מה לגבי האיבר הראשון? מינוס אלפא כפול פסאי 2 מינוס פסאי 1. אז שימו לב שהאיבר הזה הוא בעצם הפוך הפוך מהקודם. אתם זוכרים? בקודם כתבתי מינוס אלפא פסאי 1 מינוס פסאי 2. פה אני כותב מינוס אלפא כפול פסאי 2 מינוס פסאי 1. למה זה נכון? למה הם חייבים להיות הפוכים אחד לשני? כי הם כאילו מושכים אחד לשני. אוקיי. אבל איזה חוק זה? שלישי. חוק השלישי, מצוין. זה החוק השלישי של ניוטון, שאומר שאם הגוף הראשון מפעיל על הגוף השני כוח מסוים, במקרה הזה, whatever, מינוס אלפא, פסאי 1, מינוס 2,
אז הגוף השני מפעיל על הראשון, הגוף הראשון מפעיל על השני כוח זה, אבל הפוך. אוקיי? אז אני יודע, עכשיו אני אפילו בלי לחשוב יותר מדי, אני יודע שהסימן הזה חייב להיות הפוך מהסימן הזה. ואם אתם לא משוכנעים, אז עשו את התרגיל שהצעתי לכם. בואו נעשה את זה ממש בזריזות. נניח עכשיו, נניח שפסי 2, נניח שפסי 2 הוא חיובי, אוקיי? והוא גדול. פסי 2 הוא חיובי וגדול, מה זה אומר? זה אומר שהמסה השנייה זזה הרבה מאוד ימינה. אז באיזה כיוון, הקפיץ מפעיל כוח? הקפיץ יפעיל כוח מצד שמאל, צריך להיות שם סימן שלילי. ואני רואה שבאמת, פה יש לי פה מינוס, זאת אומרת, אם פסי 2 הוא חיובי וגדול, אז הכוח הוא בעצם שלילי. אוקיי, אז במקרה כזה, אני מקבל ש-F1 left צריך להיות שלילי. F1 right צריך להיות שלילי, שזה מה שחשב. F1 left. אוקיי. על החלק הזה הלכתי ממש מהר, אבל כי זה אותו, תחשבו על זה, זה מהדברים שהדבר היחיד באמת להבין את זה, זה פשוט לשבת בבית בשקט ולעשות את החיצים האלו ולחשוב חיובי, גדול, קטן. אני יכול להסביר לכם איזה מיליון פעם, אבל זה לא יעזור. צריכים ממש לחשוב את זה, בשקט. היתרון הוא שזה תמיד אותו דבר. פעם שהבנתם את זה פעם אחת, אז הבנתם את זה תמיד. אוקיי, מעולה. זה מה שרציתי לומר לכם. אז בואו נסכם. אז בואו אני רק אכתוב שוב את המשוואות האלו, שיהיה לנו את זה יותר בבירור. אז יש לנו פה את המשוואה הראשונה. פסי 1 דוט דוט שווה למינוס. פה אני רוצה לכתוב את זה כמו בדיוק כמו בדף, כמו בסיכומים שלי. אז אני כותב את זה בצורה כזאת, פסי 1 דוט דוט שווה למינוס קפה פלוס אלפא חלקי M כפול פסי 1 פלוס אלפא כפול פסי 2, ופסי 2 דוט דוט שווה למינוס קפה כפול פסי 2 מינוס קפה פלוס אלפא חלקי M כפול פסי 2, פסי 1. אפשר אפילו לזכור את הסוגליים האלו. זהו. זה, לא, לא, לא. זה צריך להיות אחד, זה צריך להיות שתיים. זה אחד וזה שתיים. אוקיי, פשוט כתבתי שוב, ויש פה קפה חלקי. כתבתי שוב, וזה אלפא חלקי. זה נכון? אני חושב שאני עושה קצת שניות. במשוואה אחת, סליחה. משהו פה לא מסתדר. מה קורה פה? רגע. טוב, אני רציתי להתיק מהסיכומים שלי כדי להתבלבל, אז תוצאה איזה יצא לרגע. סליחה, תרשו לי למחוק את זה, לכתוב את זה שוב, אני מתנצל. משהו פה לא בסדר בסיכומים, צריך לסדר את זה. אז שוב, אז אני כותב את זה ככה. פסי 1 דוט דוט שווה למינוס קפה חלקי M כפול פסי 1, פלוס אלפא כפול חלקי M כפול פסי 2 מינוס פסי 1, ושני פסי 2 דוט דוט שווה למינוס קפה חלקי M, פסי 2 פלוס אלפא חלקי M כפול פסי 1 מינוס פסי 2. שתי המשוואות הן זהות עד כדי החלפה של 1 ו-2, אוקיי? אפשר גם כן לכתוב את זה עוד פעם, כפסי 1 דוט דוט שווה למינוס קפה פלוס אלפא חלקי M, כפול פסי 1, פלוס אלפא חלקי M כפול פסי 2, ופסי 2 דוט דוט שווה למינוס קפה פלוס אלפא חלקי M כפול פסי 2, פלוס אלפא חלקי M כפול פסי 1. אוקיי? ככה כתבתי אותם, זה אותם המשוואות, פשוט אספתי תדרים בצורה אחרת. אוקיי? שוב, אין ממש צורך להתיק את כל המשוואות, אם כבר אתם רוצים להתיק, תתיקו את הגרסה השנייה. אוקיי? אז עד זהו, כאן נגמר התפקיד שלי כפיזיקאי, בעצם תיארתי לכם את משוואות התנועה של מסות עם קפיצים, מכאן נכנס מתמטיקה, צריך לפתור את המשוואות האלו. אוקיי? מבחינתי, אתם רוצים להכניס את זה למתמטיקה, לפתור את זה בכלים מתקדמים, אין שום בעיה, במחשב זה בסדר. צריכים לפתור משוואה דיפרנציאלית. אבל לפני שאנחנו פותרים אותה, אני כן רוצה להדגיש משהו מאוד מאוד חשוב. מה הסיפור שלנו? למה המשוואות האלו בכלל מעניינות? המשוואות האלו מעניינות כי הן משוואות מצומדות. מצומדות. כן, משוואות מצומדות.
מה זה אומר מצומדות? זה אומר שבעצם אני לא יכול לפתור אחד בלי לפתור את השני. למה? כי שימו לב, המשוואה הראשונה, אומרת לי איך עובדת הנגזרת השנייה של פסאי אחד. תזכרו שהכל תלוי בזמן, כן? כל הדברים האלו תלויים בזמן, זה המיקום של החלקיק כפונקציה של הזמן, אני מנסה לפתור את זה, למצוא את זה כפונקציה של הזמן. עכשיו, כדי למצוא מה התאוצה של הגוף השני, ראשון, אני צריך לדעת איפה נמצא הגוף השני. כדי לדעת מה התאוצה של הגוף השני, אני צריך לדעת מה המיקום של הגוף הראשון. אז המשוואות האלה מצוינות, אני לא יכול לפתור, אני לא יכול לפתור אף אחד מהם בנפרד. אוקיי? אז מה שצריך לעשות, צריך איכשהו, באיזושהי דרך, להפוך אותו לשתי משוואות בלתי מצומדות. אוקיי? זה מה שאני רוצה לעשות. אני עכשיו הולך לעבוד קשה כדי להפוך אותם למשוואות בלתי מצומדות. משוואות קצת אחרות, בלתי מצומדות. זו המטרה שלי. למה? כי אז יהיה לי שתי משוואות שהן כאילו לא תלויות אחד לשני, לפתור כל אחד בנפרד בשלום על ישראל. אבל לפתור ככה אני לא יודע לפתור. דרך אגב, זה ממש נושא שחוזר על עצמו כל הזמן בקורס. אני לוקח משהו, מערכת מצומדת, ואני הופך אותו למערכת של, אנחנו נראה שזה בעצם מערכת של מתנדים הרמונים בלתי מצומדים. כאשר אנחנו, מה שנקבל זה בעצם מתנדים הרמונים בלתי מצומדים. איך עושים את זה? אז הדרך לעשות את זה, זה להכניס פה שני משתנים חדשים. אוקיי? כרגע זה פשוט נראה איזשהו טריק מתמטי, זה כן מתחבר למי ששאל אותי לגבי המרכז מסה, אבל זה קשור לזה, אני כרגע מכניס פה איזשהו, עכשיו אני מבין שצריך לעבוד פה מסודר, שיהיה לי מספיק מקום בטאבלט, זה מהדברים שאני צריך ללמוד, כי אין לי פה לוח גדול. אז מה אני צריך? אני צריך עכשיו להכניס שני משתנים חדשים, אז אני מכניס את המשתנה החדש פסאי פלוס, שהוא הסכום של פסאי 1 פלוס פסאי 2, ואני מכניס את המשתנה פסאי מינוס, שהוא פסאי 1 מינוס פסאי 2. כמובן, גם אלו תלויים בזמן, אוקיי? אם תרצו, יכולתי גם לחלק את הפסאי 1, להיות חצי של פסאי 1 פסאי 2, וזה היה בדיוק המרכז מסה. הרעיון פה הוא רעיון דומה לרעיון של להסתכל במרכז מסה והמיקום היחסי, אבל כרגע אני לא רוצה לקרוא לזה, כי שוב תזכרו שבסופו של דבר המטרה שלי להרחיב את זה להרבה חלקיקים. אוקיי? אז יש לי פה פסאי פלוס ופסאי מינוס. עכשיו, מה העניין? בואו נחשב את משוואת התנועה של פסאי פלוס ואת משוואת התנועה של פסאי מינוס. איך אני מחשב משוואת התנועה של פסאי פלוס? אני צריך לקחת ולהציב. אנחנו נעשה את זה בצורה כזאת. בואו ניקח את הסכום של המשוואה הראשונה והמשוואה השנייה, אוקיי? בואו נקרא המשוואה הראשונה 1 ולמשוואה השנייה 2. ואני רוצה עכשיו לקחת את הסכום של שתי המשוואות האלו. מה יוצא לי? מצד שמאל יוצא לי פסאי 1 דוט דוט. פלוס פסאי 2 דוט דוט, אוקיי? ומה יוצא לי מצד ימין? מצד ימין יש לי, שימו לב, מינוס קאפה חלקי M כפול, בוא נפריד את האיברים של פסאי 1 ושל פסאי 2. אתם מבינים מה אני עושה? אני לוקח את המשוואה הראשונה ואת המשוואה השנייה, אוקיי? ראשונה ושנייה, ואני עושה את הסכום שלהם. אז יש לי כל מיני איברים שמכפילים את פסאי 1. מי זה? זה מינוס קאפה פלוס אלפא חלקי M, פלוס אלפא חלקי M, נכון? זה איברים שמכפילים פסאי 1, ועוד יש לי איברים שמכפילים פסאי 2, שזה מינוס, שזה, סליחה, פלוס אלפא חלקי M, מינוס קאפה פלוס אלפא חלקי M, אוקיי? ברור? לקחתי את הסכום של שתי המשוואות. אוקיי, עכשיו אני שמח שהפצרתי בכם לפתוח מצלמות, אני רואה הרבה כן כן עם הראש, וזה עושה אותי שמח. ואני רואה שיש עוד אנשים שמעתיקים, אז אני מחכה שנייה. אתה לא תרצה לפדר את זה על גברית איכשהו? כאילו, מה זה איכשהו? להוציא את האלפא חיקיים ו... כן, כן, אני מיד אתקדם, אני פשוט רואה שיש אנשים שכותבים, אז אני אתן לכם זמן. נראה לי שאני פתאום מרגיש שכבר שעה אני מדבר ולא נתת לכם זמן להעתיק, אז יכול להיות, אז תצרו אותי, אם אתם לא יודעים עוד באמצע, תגיד לי, מה אני חכה? אני פתאום מרגיש שבטח לא עשיתי מסיבה הפסקות. עובדה שגם הגעתי למקום שדרך כלל אני מגיע לשעתיים.
הדרך שבה אתה הופך אותם ממצומדות לבלתי מצומדות, זה דרך שנלמד במתמטיקה לפיזיקאים 3 בעצם? אתם תלמדו את זה גם איתי. לא, לא, זה לא רק משהו שאני אלמד אתכם. אני, בסוף, בסוף השבוע, השיעור הזה, ובשבוע הבא, אתם תבינו איך עושים את זה. וזה... בוא, דניאל, זו שאלה מצוינת. תשאל אותי עוד פעם את השאלה הזאת בסוף הקורס. זה כן. בעצם גם, כמעט כל מה שאתם עושים אצל יונתן, זה גם להפוך משוואות מצומדות למלתי מצומדות. כן, כן. זה נכון. זה הכל כאילו, כן. זה נכון, אבל לא רק אצלו, גם אצלי. אוקיי, יאללה, אז בוא נמשיך. עכשיו מה אנחנו עושים? אז, טוב, מצד, אוקיי, שימו לי מה יש לי פה מצד שמאל. מה זה, מה יש לי מצד שמאל? מה זה פסאי 1 דוט דוט פלוס פסאי 2 דוט דוט? זה פסאי פלוס דוט דוט דוט. של הגופים. מעולה, בדיוק. זה פסאי פלוס דוט דוט, נכון? כי... אם פסאי פלוס הוא פסאי 1 פלוס פסאי 2, אז הנגזר של פסאי פלוס הוא פסאי פלוס, פה, אם פסאי פלוס הוא פסאי 1 פלוס פסאי 2, אז הנגזר של פסאי פלוס הוא הנגזר של הראשון פלוס השני, והנגזר של השנייה זה יהיה פשוט הסכום הנגזרות. אז מה שיש לי מצד שמאל זה פסאי פלוס דוט דוט. בואו נראה מה יש לי מצד ימין. מצד ימין יש שווה, אז יש לי פה בעצם פסאי 1 שמכפיל, אתם רואים שפה אלפא חלקם ואלפא חלקם נופלים, נשאר לי פשוט קאפה חלקם, פלוס פסאי 2 כפול קאפה חלקם, עם מינוס. זה מינוס, מינוס, מינוס. מינוס זה, מינוס זה. מינוס מינוס. רגע, אני לא... לא הבנתי איך, כאילו... למה ככה? כאילו, יש לך את ה-K ועוד... למה זה לא... לא, אני עושה מכנה משותף, נכון? שימי לב, יש לי K פלוס אלפא חלקם, פלוס אלפא חלקם, מכנה משותף M, יוצא לי מינוס K מינוס אלפא פלוס M. אני לא יודע. כאילו, למה זה לא פשוט פסאי 1 ועוד פסאי 2 בסוגריים, ואז בסוגריים אלפא חלקי M מינוס K חלקי... מינוס K ועוד אלפא חלקי M או whatever, או להוציא את כל אלפא חלקי. רגע, שנייה. אביה, עד המשוואה הזאת, עתיתי, זה בסדר, המשוואה הזאת בסדר? כן, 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 לא הבנתי את המשוואה. אז אני עושה, אז יש לי פסאי 1, ואני מסתכל, בתוך הסוגריים אני עושה מכנה משותף, ויוצא לי מכנה משותף M. הבנתי, סליחה, היה לי פרח, סליחה. אוקיי, כן, כן, סליחה. טוב, עכשיו שימו לב מה קורה פה, מינוס קאפה חלקי M, כפול מה? פסאי פלוס פסאי 1 פסאי 2 שזה בדיוק פסאי פלוס. מה קיבלתי? קיבלתי פסאי פלוס דוט דוט שווה למינוס K חלקי M פסאי פלוס. לא, פסאי מינוס לפי מה שאתה רשמת למעלה. לא, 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 יש לי פה מינוס. לא, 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 שימו לב, אני מוציא החוץ את המינוס, יש לי בשני מינוס, אני מוצא מינוס מפה ומינוס מפה. אוקיי, בסדר. כן, אבל זה משוואה דיפרנציאלית כאילו של... כן, של הקפיץ. בדיוק, כל הכבוד לעצמי. אם היה לי פה סמיילי, הייתי שם לעצמי סמיילי. שיחקתי אותה. למה שיחקתי אותה? כי עכשיו, פתאום, במקום משוואה דיפרנציאלית מצומדות, קיבלתי משוואה דיפרנציאלית בלתי מצומדת, שהיא המשוואה הדיפרנציאלית של קפיץ, הרגילה, שאני יודע לפתור אותה. אני כבר יודע את הפתרון. מה הפתרון הכללי? אני אפילו לא רושם את זה, כבר רשמתי לכם את זה לפני. זה פשוט... אי קוסינוס עומד אותי. במקום כן, אני כותב קאפה, וזהו, שיחקת אותה. אוקיי? ויצא לך אותו דבר עם המינוס. בוא נראה עם המינוס. בוא נראה מה קורה עם המינוס. אז דרשו לי פה לעשות משהו שאסור לעשות, שזה למחוק פה את הלוח, אבל אני לא רוצה להתגלגל למטה, כי אז... לא יהיה לי את המשוואות. קו ישר מושלם. אוקיי, עכשיו, טוב, אז אני עכשיו צריך לעשות אותו טריק עם המינוס. אז אני שוב, אני לוקח משוואה 1, משוואה 2, אתם רואים אותם מולכם, זה המשוואות האלו. אני עושה עכשיו את הראשון, מינוס השני. אז מה יש לי מצד שמאל? פסאי 1 דוט דוט מינוס פסאי 2 דוט דוט שווה. אוקיי, בואו נראה. אז יש לי פה פסאי 1 שמכפיל מינוס קאפה פלוס אלפא חלקי M, ומה עוד יש לי?
מינוס אלפא. מינוס אלפא חלקי M, כן. בדיוק, מינוס אלפא חלקי M. אוקיי? ופלוס פסאי 2, שמכפיל מינוס אלפא חלקי M, מינוס... מינוס פסאי 2. רגע. רק שנייה. פלוס K ועוד אלפא חלקי M. כדי לקבל שם שטף 2 אלפא. כן, פלוס שם, כן. רגע, אוקיי, עכשיו הצלחתי להסתבך, אז אני עושה... זה עוד K פלוס אלפא חלקי M. אה, כן, כן, מצוין, מצוין. פלוס אלפא חלקי M, פלוס K פלוס אלפא חלקי M. בדיוק, מצוין. אוקיי. נהדר, עכשיו, מה יש לי מצד שמאל? מצד שמאל יש לי פסאי אחד, יש לי בעצם פסאי מינוס דוט דוט. זה פסאי מינוס דוט דוט, נכון? זה פסאי 1 דוט דוט מינוס פסאי 2 דוט דוט, זה פסאי מינוס דוט דוט. מה יש לי מצד ימין? אז מצד ימין... פסאי אלפא. בוא נעשה עוד שלב אחד ביניים, אז אני מוצא מכנה משותף את הדבר הזה, את ה... אני מוצא מכנה משותף שהוא קפה פלוס 2 אלפא חלקי M, שמכפיל מינוס פסאי 1 פלוס פסאי 2. אוקיי? עשיתי מכנה משותף והוצאתי גורם משותף משני איברים. שלב ביניים כזה. אז תוציא מינוס כדי להגיע לפסאי מינוס. או, מעולה. מה שיש לי פה, מינוס פסאי 1 פלוס פסאי 2, זה בעצם מינוס פסאי מינוס. זאת אומרת, זה שווה לפסאי מינוס דוט דוט, שווה למינוס קאפה פלוס 2 אלפא חלקי M, כפול פסאי מינוס. אוקיי? עושיתי חוץ את המינוס כדי שלי לקבל את פסאי מינוס. ואני חושב שמגיע לי עוד סמיילי, כי גם לגבי פסאי מינוס קיבלתי מתנד הרמוני, אמנם לא מתנד הרמוני הרגיל, זאת אומרת, כן מתנד הרמוני הרגיל, אבל אתם רואים שהקבוע קפיץ שלו הוא לא קאפה חלקיהם כמו שהיה לי פה, אלא הוא קאפה פלוס 2 אלפא חלקיהם. קבוע קפיץ את אחר. אבל בסדר, זה אותו... אז אני עכשיו קורא לזה... מה המשמעות של זה? מה המשמעות של הפיזיקלית של זה? של מצוין, יפה, תודה על השאלה, תודה יואב, אני בדיוק רוצה לדבר על זה. אז אני רוצה עכשיו, אני רוצה לדבר על זה, אז בשביל זה אני רוצה קודם כל לכתוב את הפתרונות. בסדר? בוא נראה לאן הגענו. אז מה שבעצם הגענו, זה הגענו למקרה שיש לי פה את פסאי פלוס ופסאי מינוס, אני יודע לפתור אותם. אז בואו אני אכתוב לכם את הפתרון. אז אני אומר ככה, פסאי פלוס שווה ל-A קוסינוס, בואו נקרא לזה A פלוס, קוסינוס אומגה פלוס T פלוס פי פלוס, ופסאי מינוס שווה ל-A מינוס קוסינוס אומגה מינוס T פלוס פי מינוס. למה? זה פשוט שתי משוואות רגילות של מתנד הרמוני, שאני יודע כאן לפתור אותם, ולכל אחד יש לו את דרגות חופש שלו, יש לי את A פלוס ויש לו את A מינוס. מה כן? האומגה פלוס הוא שווה לשורש של קאפה חלקי אלפא, ואומגה מינוס שווה לשורש של קאפה פלוס 2 אלפא חלקי N. לא, אומגה פלוס שווה לשורש קאפה חלקי N, ואומגה מינוס שווה לשורש קאפה פלוס 2 אלפא חלקי N. זאת אומרת, הפלוס והמינוס הם מתנדדים, והם מתנדדים עם איזשהו תדר קצת אחר. כן? אני עוד כמה דקות אנחנו נגיע להסדר הפיזיקלי של מה שאנחנו עושים. כן? אז עוד כמה דקות. הסיבה שעוד כמה דקות זה בגלל שבעצם מה שפה מעניין אותי זה אחד ושתיים. זאת אומרת, פלוס ומינוס זה כלים מתמטיים, אין לזה משמעות. מה שבאמת חשוב זה האחד ושתיים. אבל גם זה לא בעיה, למה? אתם יודעים, מהו פסאי 1? בעצם פסאי 1, פסאי 1, הוא שווה לפסאי פלוס, פלוס פסאי מינוס חלקי 2, נכון? תציבו ותראו שזה עובד. זאת אומרת, אם אני יודע איך מתנהג פלוס ומינוס, אז אני יודע גם איך מתנהג הראשון, ומתנהג השני, פסאי פלוס, מינוס, פסאי מינוס. זה הראשון וזה השני, הסכום וההפרש שלהם. זה כמו שיש עם הסינוס והקוסינוס של ה-E, E בחזקת זה.
אי בחזקה, תשאלו את דוד, דוד בדיוק יחזור איתכם על זה. זהו, זו טופיק. לא, אני אומר, זה דומה לתצורה, כן. זה, לגבי האי, אז תשאלו, דוד ממש יקדיש לזה חשיבה. בואו נתמקד כרגע בפיזיקה הזאת של האחד והשתיים. אוקיי, מצוין. עכשיו, זהו, אז עכשיו, מה זה? זה בעצם הפתרון הכללי. אוקיי? אני עכשיו רוצה לעבור איתכם על כמה מקרים ספציפיים. אוקיי? כמה מקרים ספציפיים שהם מקרים שיש להם שם מיוחד, אנחנו נדבר על השם הזה, הם מקראים אופני תנודה. אופני תנודה. אוקיי? אני, בהמשך יהיה ברור, זה משהו מאוד חשוב, אבל בהמשך אתם תבינו למה זה נקרא אופן תנודה. מה שאני רוצה לומר לכם זה שמה זה אופני תנודה כרגע מבחינתנו? אופני תנודה זה פשוט שתי פתרונות פרטיים, אוקיי? שני פתרונות פרטיים. אז שני פתרונות פרטיים. זה הפתרון הכללי, בסדר? זה מה שיש לי פה, זה הפתרון הכללי. הנה, שים אותו בתוך ריבוע, שהוא יהיה משמח. זה הפתרון הכלי שלי. עכשיו אני מסתכל על שני פתרונות פרטיים. זה היה כללי. מה זה אומר פתרון כללי? מה צריך לעשות כדי לבחור פתרון כללי? מה קובע את הפתרון הכללי? מההתחלה. מעולה, מעולה. מעולה. תנאי התחלה, אז התנאי התחלה כרגע, מה שאני אומר, אני בעצם אומר לכם אפילו מה עם ה-A פלוס ו-P פלוס, A מינוס ו-P מינוס. זאת אומרת, בואו נבחר מקרה הכי פשוט, נגיד ש-A פלוס שווה לאפילו, בואו נאמר אפילו 1, באיזה שהם יחידות, לא, 1 אני אוהב 1, אני לא אוהב 1, לא, בואו נקרא לזה A. בואו נקרא לזה. זה A פלוס הוא A, בסדר? וכל השאר הוא 0. אני שם את A מינוס ל-0, אני שם את פי פלוס לאפס ואת פי מינוס לאפס, הכל לאפס. Okay? מה יוצא במקרה כזה? אז מה שיוצא זה יוצא הפתרון הבא. יוצא פסי 1 שווה ל-A חלקי 2 קוסינוס אומגה פלוס T, ופסי 2 שווה ל-A חלקי 2 קוסינוס אומגה פלוס T. איך עשיתי את זה? איך עשיתי את זה? פשוט הצבתי את תנאי ההתחלה שנתנו לי בתוך הפתרון הפרטי, ואז נזכרתי במשוואה שאומרת לי שפסי 1 שווה לסכום, ופסי 2 שווה להפרש. במקרה שלי, A מינוס הוא 0, וזה אומר שהפסי מינוס מת, מי ששורד זה הפסי פלוס, והוא אותו דבר, אז לכן פסי 1 שווה לפסי 2. מה זה התנועה הזאת? אוקיי? Okay? אז זה הפתרון הראשון. אוקיי, okay, אני רוצה להדגיש את זה. אוקיי, okay, זה הראשון. הנה, בצהוב. זה הראשון. ובעצם אמרת שרק אחד זז. כאילו... זה... כשאתה אמרת שרק אחד זז, לא באמת יש לך פה מתנד הרמוני כפול, לא? אוקיי, okay, שימו לב. שימו לב. מה שאת אומרת בצדק, זה ש-A פלוס זז, ו-A מינוס הוא שקט, הוא מת. אבל מבחינת הפיזיקה, מה יש לי פה? במערכת הפיזיקלית, גם פסי 1 וגם פסי 2 זזים. תזכרו, פסי 1 ופסי 2 זה המיקום של המסה. אבל הם זזים ביחד, הם ביניהם הפרש, כאילו, הם זזים ביחד בסינכרון טוב. נהדר, אביה מצוין. התנועה של אביה עם הידיים, לא יודע אם כולם ראו אותה, אבל היא מאוד חשובה. אוקיי? בדיוק ככה. זאת אומרת, הקפיצים האלו זזים ביחד. זה הסיפור, זה מה שקורה פה. אוקיי? האופן הראשון, הפתרון הראשון שהצעתי לכם, הוא פתרון שבו הם זזים ביחד. עכשיו אני יכול קצת לחשוב על הפתרון הפיזיקלי. מה קורה כאשר מה קורה לקפיץ באמצע כאשר המסות זזות ביחד? לא זז. לא זז, נכון? כי המסות זזות ביחד. זאת אומרת, הקפיץ באמצע בעצם לא עושה כלום, הוא לא מפעיל שום כוח. עכשיו שימו לב למה זה קשור. זה קשור לזה שפסי פלוס לא תלוי באלפא. זאת אומרת, כאשר אתם מסתכלים על תנועה של הקפיצים ביחד, התדר שלו הוא פסי פלוס, ופסי פלוס לא תלוי באלפא. אוקיי? אז פתאום אז התנועה הזאת, הפן הפלוס, זה אופן פלוס, זה אופן שזזים ביחד,
והקבוע הקפיץ שהקפיץ באמצע בכלל לא משפיע. הוא כאילו לא קיים, הרי הקפיץ לא מפעיל כוח, כי הקפיצים זזים ביחד. באותה מידה יכולת להגיד פשוט שגם אלפא שווה לאפס, זאת אומרת כאילו לא היה שם קפיץ באמצע? זאת אומרת להגיד שאי מינוס אפס זה כמו להגיד שאלפא שווה. יכול להיות גם אפס. מבחינת הפלוס כן, אנחנו נראה שזה כן נכנס במינוס, אז אלפא כן חשוב, אבל הוא לא אפס. זה הרבה יותר מזה. זה לא ששמתי את אלפא לאפס, זה לא חוכמה. אני אמרתי, לא משנה מה הוא אלפא, זה הרבה יותר מזה. לכל אלפא לא משנה מה, התנועה הזאת לא תלויה בקפיץ באמצע. אוקיי? טוב, עכשיו, מצוין, אז זה היה הראשון. עכשיו אני רוצה להסתכל על אופן התנועה השני, אוקיי? זה אופן תנועה מינוס, נניח שאתם כבר יודעים לנחש מה יהיה, מה יעשה אופן תנועה השני. אופן תנועה מינוס, אז זה יהיה כזה, זה יהיה כש-A פלוס הוא 0, A מינוס שווה ל-A, Phi פלוס שווה ל-0, Phi מינוס שווה ל-0. זה יהיה אופן תנועה מינוס. מה קורה במקרה כזה? אני שוב מציב בפתרונות הכלליים, אתם זוכרים, ואני מסתכל ואני מציב, אוקיי, בואו, אני אעשה את זה בעל פה, אני, יש לי פה את הפתרון הכללי, אני מציב מה שנתון לי, אבל אני צריך לרדת פה מסך, אז אני צריך לרדת קצת. מה אני מקבל? אני מקבל שפסי 1 שווה ל-A חלקי 2 קוסינוס אומגה מינוס כפול T, ופסי 2 שווה ל... מה שווה לפסאי 2? A חלקי 2 קוסינוס. לא, לא. מה הוא פסאי 2? אתה יכול לשניה לעלות למעלה. מינוס A חלקי 2 קוסינוס. מינוס A חלקי 2 קוסינוס. ועכשיו כולם מסתכל על הוויה, בדיוק, כולם מסתכל על הוויה עכשיו, איך התנועה של המסות האלו? כזאת. לא יודעים לכולם, הוויה רואים אותה, זה. אז היא תנועה כזו, בסדר? זאת אומרת, המס... זה כמו אקורדיון כאילו. כן, כמו אקורדיון, הם מתרחקים ומתקרבים. זאת אומרת, המסות זה תנועה אחרת, המסות ממשיכות כל הזמן, הן כל הזמן באותו מרחק מהאמצע, וזזות בדיוק בזה. זה תנועה שהיא מראה, מתחת. היא סימטרית, כן, היא סימטרית. היא בעצם אנטי-סימטרית, לידר תיוק. כן. כאילו, כמו מראה, כן, אבל זה אומר שמבחינתנו, כשאנחנו הגדרנו את החיובי ימינה ואת השני שמאלה, אז מבחינתנו, כאשר הראשון הוא ימינה, זאת אומרת, ה-A2 קוסינוס הוא חיובי, אז השני הוא שמאלה, אוקיי? זאת אומרת שהם מתקרבים. ביחס למרכז המסה, כאשר אחד הולך שמאלה, השני הולך ימינה. ולהפך, אוקיי? אז, או שאחד הולך שמאלה, השני הולך ימינה. אז הם או מתרחקים או מתקרבים, בדיוק באותו כמות. או מתרחקים או מתקרבים. רגע, הם לא רק מתרחקים... לא, כי זה חוזר, זה הכי חשוב. יכולים גם להתקרב, כי אם נגיד שהוא, עכשיו המסך פה אצלי שקוף, ואצלכם זה שקוף, ואני לא יודע ימין ושמאל, אבל מה ש... אם אחד הולך ימינה, אז השני הולך שמאלה, אוקיי? אז הם או מתקרבים, או מתרחקים. ביחס למרכז המסה, או הם... אוקיי? כי תזכרו שהפסאי הוא ביחס למרכז המסה, אז אם אחד הולך שמאלה, השני ימינה, אז הם מתקרבים. עולה. כל זה תקף לי רק על ציר אחד? כלומר, אם הם זזים גם בציר X וגם בציר Y, יש שוני? זה יהיה במבחן. אז שאלה טובה, מה קורה, שאלו מה קורה אם אתה עובד ביותר מציר אחד, אז בדרך כלל מה שקורה זה שיכול לחשוב שאתה מפריד בין הצירים. אנחנו נדבר על זה טיפ-טיפה בהמשך. אוקיי? כאילו, והשלישי הוא לא ספציפי, נכון? זאת אומרת, כל סכום, כאילו, כל מספר אחר, זה פשוט איזושהי תנועה כזה, הוא לא משהו ספציפי. עכשיו, שימו לב למשהו מעניין, משהו חשוב, אולי אני רוצה טיפ-טיפה להדגיש, מה שמיוחד בשני, יש משהו משותף לשני אופנים, לכל האופנים האלו, והוא קשור לזה ששמתי את פי לאפס. העובדה ששמתי את פי לאפס אומר שאני תמיד מדבר על אופנים, שבהם המהירות התחלתית היא אפס. אוקיי? אתם זוכרים איך מחשבים מהירות? מההתחלה, x דוט, psi דוט. כן, גוזרים, נכון? x דוט. כן. המהירות בעצם הנגזרת. אז מה שקורה פה זה שבכל המקרים האלו,
אם אתם גוזרים, הקוסין הופך לסינוס, אם אתם מציבים T שווה ל-0, אתם מקבלים 0. אז יש לי פה הערה, בכל המקרים, המהירות ההתחלתית, המהירות ההתחלתית, זאת אומרת, ב-T שווה ל-0, 0. אז זאת אומרת, במקרה אחד, התחלתי אותם, בעצם הזזתי את שניהם, ואז שחררתי את זה, במקרה השני, קירבתי אותם, ואז שחררתי, או ריחקתי אותם, ואז שחררתי. מה ההבדל אם היא חיובי או שלילי? אז במקרה אחד קירבתי, במקרה שני ריחקתי. אוקיי, זה התנה ההתחלה שלי. אני תמיד נותן מהירות אפס. רגע, אני לא הבנתי למה, כאילו, אם אתה מסתכל פה על המשוואות, כן. זה לא, נגיד אתה גוזר, הקוסינוס זה הופך למינוס, עדיין צריך לך, לא, שתמיד המהירות... רגע, אבל יש לי סינוס, בסדר? בוא אני אעשה את זה. בסדר, מה לא, הוא פסאי אחד עובדות? אביה, שנייה אחת, בוא נעשה את זה. לא, בוא נגזור פסאי אחד, אז זה יוצא לי. A חלקי 2, סינוס אומגה פלוס כפול T, נכון? מינוס כפול אומגה פלוס. יש לי את הנגזרת הפנימית. אבל בסופו של דבר יש לי פה סינוס אומגה פלוס כפול T. אז אם אני אעשה T שווה ל-0, זה 0. זאת לא הייתה שאלה שלי. שאלה שלי אוקיי, הייתה... מה השאלה שלי? בבקשה. השאלה שלי הייתה, איך כאילו... זה גם יכול לעבוד עם המהירות ההתחלתית, היא לא הייתה שווה לאפס, לא? כן, כן, אז כאילו... שוב, המקרים האלו זה מקרים ספציפיים מאוד, זה לא המקרה הכללי, זה שני מקרים ספציפיים מאוד שאני בחרתי כי נוח להם לעבוד איתם. באופן כללי, לגמרי צודקת, באופן כללי המהירות ההתחלתית היא לא אפס, לכן גם A פלוס לא אפס, גם A מינוס לא אפס, הכל לא אפס, זה המקרה הכללי, יש ארבע פרמטרים, לך תמצא אותם. לא יודע. שאלה כאילו שאני יכול לשאול אתכם, אני לא יכול לשאול, אבל אני יכול לשאול אתכם, נניח שאני נותן לכם את המיקום התחלתי, את המהירות התחלתי של המסות, למצוא את כל הקבועים. אתם מציבים, יש הרבה משוואות בעבריינים, פותרים וזהו. זה אפשר לעשות את זה, אבל כרגע זה לא משמעניין. אני רוצה דווקא להתמקד בפתרונות הפרטיים. עכשיו, משהו מעניין, שני דברים מעניינים. אז דבר ראשון, האומגה מינוס הוא גדול או קטן מאומגה פלוס? אתה יכול לעלות שנייה למעלה, להגדרה של האומגה מינוס פלוס? לא, אני לא יכול לעזור, כי בטח יש אנשים שמעתיקים. הוא גדול, השני. זה גדול, נכון? אוקיי, בסדר, טוב. לבקשת עלייה, אני כן אעלה למעלה. אז זה הביטוי של אומגה פלוס, וזה הביטוי של אומגה מינוס. זה אומגה פלוס, וזה אומגה מינוס. אתם רואים שאומגה מינוס הוא יותר גבוה. הוא תלוי באלפא, כן? תלוי מהו האלפא, הוא יותר גבוה. לא, אבל אם האלפא קטן מאפס. לא, לא, לא. זה קבוע קפיץ, הוא חייב להיות גודל חיובי. קפיץ עם קבוע קפיץ שלילי, זה קפיץ שאם אתה דוחף אותו, אז הוא כאילו מושך אותך עוד יותר, וקום כזה, אתה דוחף קצת, הוא דוחף אותך עוד יותר, זה לא פיזיקלי, זה בדרך כלל, האמת היא, זה גם פיזיקלי, יש לזה שם, זה נקרא אי-יציבות, אולי בקורסים מתקדמים יותר ידברו איתכם על הנושאים האלו, בדרך כלל זה לא המקרה, בדרך כלל אתה דוחף, מחזירים אותך אחורה. אז אלפא בדרך כלל הוא חיובי. אז... אלפא חיובי, זה אומר שאומגה מינוס הוא בדרך כלל גדול יותר מאומגה פלוס. זה אומר, מה? זה אומר שהתנועה הזאת, התנועה המינוסית, היא בדרך כלל מהירה יותר מהתנועה הפלוסית. אוקיי? אופן פלוס הוא איטי יותר מהאופן מינוס. בסדר? זה משהו שאני גם רוצה לרשום את זה, כי אנחנו נפגוש את זה בהמשך. אוקיי? אז שימו לב, התדירות, אוקיי? התדירות של אופן פלוס, הוא גדולה, בסדר? גדולה יותר, סליחה, קטנה יותר, תדירות... אימנואל, תהיה עוד הפסקה? כן, בטח, הפסקה, מצוין. התדירות של אופן פלוס היא קטנה יותר, וכו'. אתם תשים את הנקודות, בסדר? אז האופן מינוס מהיר יותר מהאופן, האופן מינוס מהיר יותר מהאופן מינוס. אוקיי, מעולה. זה ממש הזמן להפסקה, אז תודה שהזכרתם לי, אני ממש, ממש מבקש, תזכירו לי, כי אני לא אשים לב. אז אני שוב מוציא אותך... יש לי רק בבקשה, אם אפשר. אם אפשר אולי לא להוציא אותנו מהזום, כי אנחנו לא בטוחים מתי לחזור, ואני מבטיחה לך שכולם יצאו להפסקה, אף אחד לא יישב פה. אני הפסקתי את ההקלטה,
ואנחנו שם בהפסקה, אז אולי נשים מוזיקת רקע, משהו, שיהיה כאילו הרגשה של הפסקה או משהו, לא כאילו... מוזיקת רקע? תודה. זה רעיון. אני אשים. אתה חוזרים עמנו? אז 10 דקות, 10 דקות, אז 44, אז 54. אביה, אבל אל תשים אלינו דואה ליפה. מה, לא נשים ג'וני? כאילו עוד ממחשבים. איך ידעתי שתגידי ג'וני, איך ידעתי? בסדר גמור, חברים. כל בוקר ב6:30 מחכה לרכבת, הוא לא מפחד משגרה שוחקת, גם אם זה בא על חשבון הנשמה. ג'וני חי את הרגע בשביל העתיד, לא מתאים לו לרדוף אחרי חלומות, רוצה אהבה, משפחה ובית, ועדיין מרגיש אין דורית מי"א. ואני לא כמו ג'וני, רוצה לחלום, שורם כל סיגריה, מתחיל את היום. רוצה לראות נופים בעולם, להרגיש בכל רגע, אני חי וקיים. ג'וני מתחיל להתעייף מהשגרה, מתהפכת לו הבטן. קורצים לו נופים וגם חלום ישן, הכסף לא עושה אותו מאושר. ג'וני מחליט לקום ולשנות, אף פעם לא מאוחר להיות עצמך. בן 40 דירה, כלב יגואר סואלה, החליט לעזוב כל מה שבנה. פתאום ג'וני כמו